טוב לכם, שבוע חדש, ברוכים הבאים כאן להבים, ערב טוב לבן דרור ימיני, עיתונאי ופרשן בכיר בידיעות אחרונות, ערב טוב לטלי גלבוע, עורכת דין. טלי גוטליב, יושבת ליד בן דרור ימיני, האיש והאגדה. נפסיק את התוכנית בשלב הזה, אני חושב, אוקיי, טוב. אתם לא יודעים מה היה פה לפני התחלת התוכנית, אתם פשוט לא מבינים. איזה הערצה ואיזה מחמות, אבל טלי, תמתיני. ממתינה? שבן דור ימיני, אני מבטיחה לך, אני שותקת כל השידור. בוא נראה אותך. אני מחרה מחזיקה אחרי כל מילה שלך. טלי, טלי, תודה. בן דור, מה שלומך? שלומי בסדר גמור, אני רואה מה קורה במדינה, וקצת, אתה יודע, כואב את השיח הציבורי, כואב את ההתלהמות, כואב את חוסר היכולת לעלות טיעונים ענייניים, ואתה יודע, יש לנו שורה של נושאים, כמו החיסונים, כמו המאבק הזה, מה פתאום? זה בכלל לא ביבי. הלו, הלו, יש מספיק טענות. אז בוא נראה ציוץ, אם מוסי בצובה תסכים לתת ציוץ, גם אתה צייצת בנושא. נכון, גם אני. אבל בוא נראה ציוץ אחר עם מוסי תסים. בבקשה, אתה רוצה לקרוא, מנדרו? אני תקרא אתה, כי אצלי ממני זה נכון. אוקיי, נכון, זה משולב בקיצה לכך שהוא משתמש בזה לשיקום מצבו, אבל בניגוד לעיתונים בישראל, לניו יורק, לניו יורק טיימס, דווקא ברור לגמרי מי מוביל את המערכה לחיסון האוכלוסייה, ובאנגלית כתוב פה, How Israel became a world leader in vaccinated against COVID-19. איך ישראל, וזה דוגמה קטנה לתשובות שישראל מקבלת בכל העולם, וצריך להגיד, זה גם המערכת הציבורית, נכון, אבל נתניהו בסוף, סיפרו איך הוא עושה עשרות שיחות למנכ״ל פייזר וזה. אני שואל אותך, בן דרור, למה קשה להם להגיד שביבי שיחק אותה בנושא הזה? תגידו. אתה שואל אותי. תגידו, אתה מושחת, תגידו, אנחנו לא אוהבים אותו, אבל פה הוא שיחק אותה. האמת שזו תהייה שלי. אני כבר פרסמתי לפני השידור הזה, לפני כמה שעות, איזשהו ציוץ שאומר, תגידו, אתם השתגעתם? מה קורה לכם, ריבונו של עולם? יש מספיק טענות טובות נגד נתניהו, לשיטתי לפחות, אתם לא צריכים להסכים איתי. אבל יש מספיק טענות טובות. מדי פעם אני גם מעלה אותן. כמעט כל טור שלי אני מעלה אותן. אבל לבוא אליו בטענות על כך שישראל נמצאת במקום הראשון כדי לומר, זה לא הוא, זה בכלל ברל כצנלסון. שימציא את קופת חולים, אגב, זה לא ברל כצנלסון, שימציא את קופת חולים, זה סיפור גרמני. הרבה, לא ניכנס עכשיו לעניין. לא ניכנס. אבל מה קורה לכם? מה קורה לכם? ואני אומר לאנשים שבמידה מסוימת, הם לא מקבלים אותי, אגב, אבל אני בכל זאת אגיד את זה, מהמחנה שלי. הם לא מקבלים אותי, הם דוחים אותי, הם חושבים שכל משפט שאני כותב שהוא קצת יותר רגון. אוי אוי אוי, אתה משרת, גם אתה שופר של נתניהו. לא, אני לא שופר של כלום, אני רוצה להיות רק דבר אחד, שופר של האמת. וכשאומרים את האמת, לנתניהו יש חלק, כנראה לא שולי, אבל לא שולי. בהישג האדיר הזה של ישראל. אבל הם אנשים אינטליגנטים, בדור. הם קוראים לעצמם המחנה השפוי, הרציונלי. אז אל תצביעו לו, ואני לא הולך להצביע לו, וזה ידוע. בדור, אני שוב ושוב מנסה להבין ממך איך זה יכול להיות. אנשים באמת הם אינטליגנטים. הם קוראים למחנה אחר לא רציונלי, והם לא רואים את זה? לא, א', הם לא רואים, חלק אגב כן רואים, חלק כן רואים. כך למשל אנשים כמו חיים רמון, שמסוגל להפריד בין העמדות המדיניות שלו, שהן די דומות לעמדות שלי, או ארי שביט לצורך העניין. אנחנו, אבל, אז אני אומר, כאילו, בתגובות שאני מקבל אגב, יש הרבה מאוד אנשים הגונים שאומרים לי, כן, אתה צודק, אנשים דווקא ממחנה המרכז והשמאל. אבל חלק מהמחנה הזה, ובעיקר האישים הבולטים, בהתייחסות שלי הייתה דווקא לאהוד ברק, אחד מהסמלים של המחנה. אני הייתי מוציא עצם, אני הייתי בשוק. וזה די מדהים. עובדות לבלבל. עכשיו, אלה אנשים אינטליגנטים. אינטליגנטים, לפעמים יש פער בין אינטליגנציה לבין חוכמה. הנה לנו עוד דוגמה. היה פה נדמה לי חיים רמון או ארי שביט שאמרו, השמאל יודע הכל ולא מבין כלום. בואו נעבור שנייה מהחיסונים, בואו נעבור לנושא של המשטרה. כידוע לכם, היו התפרעויות גם בבלפור, פרצו שם את המחסום וניסו להגיע לבית של נתניהו, אבל גם הימין נוער הגבעות גם עושה את שלו. מישהו כתב שאוביה סנדק זיכרונו לברכה הוא לא איזה ג'ורג' פלויד, אנחנו זוכים, זה שהצית את המועמד בארצות הברית שנורא על ידי שוטר, וגם אם צריך לבקר את המשטרה לא רוצה לעשות לו רומנטיזציה. ובכן, שזו טענה מאוד נכונה, הכל חוץ מזה שלו אוביה לא היה עבר פלילי, וג'ורג' פלויד ישב בכלא על שוד מזוין, פריצה לבית. אני שואל אותך בן דרור, ואני שואל גם אותך טל, יצא לי לגור ביהודה ושומרון טלי 30 שנה, האם אתם מבינים את הזעם האדיר שקורה עכשיו בימין מזה שאין תשובה למשטרה מה קרה עם האהוביה סנדק זכרונו לברכה, ולא רק שאין תשובה, מאשימים את הנערים שהיו איתו באוטו בהרג שלו, והשוטרים כלום. בן דרור, אני לוקחת לך רגע את הבמה בדבר הזה. אני חייבת לומר לכם את זה מתוך חדרי חדרים. אחד, אני קראתי לזה בפוסט שלי, תאונה עלק. משטרת ישראל אחראית
נאמר שהיא לא פושעת, היא רק אחראית על הרג של נער בן 17. אני לא מאמין שאני עושה את זה בכוונה. זה לא רלוונטי, סליחה, מה זה מעניין אותי הכוונה שלהם? אנחנו יודעים דבר אחד, אני לא מכירה שום נוהל שמאפשר למשטרת ישראל להתעכל ברכב מאחור, ברכב נוסע, כשלא מדובר פה בעבירות ביטחון, עם כל הכבוד. זה שיטתי אגב, הביאו עוד הרבה דוגמאות, זה ימר שומרון, סליחה, ימר שומרון ידע לו שהוא לא בריון, והוא לא שריף במערב הפרוע, והוא לא יזלזל בחיי אדם, כי מה שקרה כאן נהרג, ואני משתמשת במילה הכי מנומסת שיכולתי בתוך הדבר הזה, נער בן 17. מה עושים שוטרים אגונים? שוטרים אגונים הולכים למחש או הולכים ליחידה חוקרת ומספרים את הסיפור. רשת מחש מאפשרת להם שלא לבוא להיחקר, היא לא פותחת בחקירה, היא מורה שלא לפתוח בחקירה ומאפשרת לשוטרים לבסס גרסאות. זה להגיד, זה רכב סמוי, זה לא רכב משטרתי באופן גלוי. עוד יותר, זאת אומרת שרכב משטרתי, רכב סמוי, שיש סיבה לטעון שמפחדים שזה אולי מחבלים או מפגעים, ויש סיבה לחשוב למה נערים נוסעים מהר כדי לברוח. אני אינני יודעת. דבר אחד אני יודעת. מחש, בחסות רשת, מחש אפשרה לשוטרים לבסס גרסאות, לתאם גרסאות, לרשום דוחות שעות אחרי האירוע. כשמה שעושה המשטרה בכסתח אדיר, ואני אומרת לכם את זה בתור סנגורית 20 שנה, תסלחו לי, עוצרת את את אותם נערים שהיו ברכב לצידם של חבריו, חברם, שנהרג זכרו לברכה. אתה, בואי נעצור שנייה, בואי נעצור פה שנייה. תראו, אתה רוצה להעיר משהו? לא, כן, יש לי עמדה קצת שונה, אני אגיד לכם למה. כי הרבה מאוד דברים שאנחנו נדמה לנו במבט ראשון, הם לא הדברים שאנחנו רואים במבט שני. ואני אתן את הדוגמה של מה שקרה בקריות עם אותו שוטר שירה וירה לרצפה בכלל, וצעיר ממוצא... נו גרסה, בן דרור, בסדר. רגע, וצעיר ממוצא אתיופי נהרג, והייתה הפגנה אדירה. עכשיו, בסופו של דבר התברר, לאחר חקירה, שמה לעשות, אבל השוטר כנראה נהג כראוי. אני לא יודע מה היה במקרה הזה. יכול להיות שכל מילה של גברת עורך דין גוטליב, יכול להיות שכל מילה... דלי, נו, בן דרור, כבר שברנו דיסטה. אני נותן לך כבוד. נהרג צעיר, נהרג בחור בן 17. העובדה שמישהו נהרג לא אומרת שהמשטרה אשמה בפשע שלה. שיסנו גם גובה שלה. נתקלה להם בכוונת החבר. במובן הזה, אני רוצה שתהיה חקירה רצינית. אני לגמרי, אבל תרשו לי לומר עוד מילה. ככל שאני רוצה להזדהות עם המאבק של אלה שאומרים בואו נעשה חקירה, יש לי בעיה מאוד קשה עם התנהגות פרועה של חלק, מאותם מפגינים. מה הקשר לאותם ערבים שאתם פורעים בהם? למה אנחנו צריכים את החוליגנים האלה? הם לא תורמים למאבק שלכם. אף אחד לא אומר את זה. אגב, היו חוליגנים אתמול גם בבלפור. איכשהו אני שומע את כל האנשים המוסריים והטהרנים. מכיוון שגיניתי אותם. תמיד מגינים, לא, אני לא מדבר עליך. לא, אני מדבר כללי. לא מדבר עליך. יש אנשים שקופצים רק על אלה, ואני מסכים עם זה. אז א', אתמול פרצו את המחסום בבלפור. לא שמעתי מילה. ובעיקר אני מדבר, עזוב אותי מהפריצה למחסומים, על אותם אלה שפשוט מתנפלים ומנסים לעשות לינץ' בערבים תמימים שעוברים שם. על זה אנחנו מסכימים כולם. עכשיו, הדברים האלה פשוט, מה אתם עושים ריבונו של עולם? גם אנשים כמוני שרוצים את החקירה. אבל בדור, המשטרה כאילו לא מגיבה עכשיו. יותר מזה, תראו. שאל אותך, המשטרה הייתה חייבת למסור גרסה מניחה את הדעת, חד וחלק. עכשיו תראה, אנחנו נמצאים במדינת ישראל, אתה ותיק ממני. מדינת ישראל היא המקום היחידי בעולם שבו התקשורת מגבה את המשטרה, הפרקליטות והמשפט, באופן חסר תקדים בדמוקרטיות המערביות. עכשיו, עיתון הארץ הוא אחד מהם, אני רוצה שתראו מה המשטרה עושה לכתב, לג'וש בריינר, כתב של הארץ. שהרבה פעמים גם הגן על משטרה, הוא גם צריך להגיד ביושר, גם ביקר אותה לפעמים, אבל בסופו של דבר הלך איתה. בואו תראו, בבקשה מוסי. אבל למה אתם לא אתם? אני אצלם את זה, אבל נו, אני עיתונאי, אני מזמור לך, אני תקשורת, אחי. אין בעיה, למה תעודה? למה אתה משפיל אותי ככה? תעודה רגע! תעצור. איפה התקשור שלך? הנה, בבקשה, תעודה. מצוין, עשיתי עם האלימות. בן דור, יכול להיות שיש בעיה עם משטרת ישראל, זה עיתונאי הארץ ג'וש בריינר. הוא אומר להם אני עיתונאי. יש יותר מדי מקרים של אלימות ברוטלית. אני מסכים איתך על מה שאתה אמרת. אבל תן לי את זה, שקורה משהו במשטרה צריך לעשות פה שידוד מערכות. א', כן, זאת אומרת, כאילו הביקורת נגד המשטרה מוצדקת. עכשיו היא מוצדקת, תראה.
הרבה מאוד פעמים שקוראים כאלה דברים, איך נקרא לזה, מהצד השני, אז אנחנו שומעים אותן קריאות על קץ הדמוקרטיה, אלו, משטרה קצת ברוטלית, שזה לא טוב, אני לא בא להגן עליהם. זה לא קץ הדמוקרטיה. קיימת נכון. בכל מדינה. גם אצלנו הדברים האלה קיימים. נדמה לי שאגב, מתוך היכרות עם מה שקורה בעולם, קצת פחות ממה שקורה במדינות אחרות, הרבה פחות אפילו. ועדיין אנחנו לא רוצים את זה. בדיוק, ועדיין אנחנו לא רוצים את זה, ועדיין הדברים האלה ראויים לגינוי. אבל בואו נשמור על פרופורציות, הם לא עושים את זה, זה לא עשייה פוליטית. הרי הטענות בדרך כלל לטענות, כאילו אנחנו... שמע, זה היום הוא, מחר זה אני ואתה. אלף נכון. אני מצפה, אני אומרת לכם בתור סנגורית 20 שנה, אני נתקלת לא פעם ולא 100 פעמים בשוטרים, בשטח, שבמקום להיות שוטר, מבוגר אחראי, מאופק, מיומן באיפוק, מיומן בנימוס, מגיע תוך רבע שנייה לריב עם אזרח ולהתעמתות עם אזרח, לא אבל פחפו. לפני שבועיים זה היה עם שוטר שאמר לו, אני הולך להביא לך תעודת שוטר באלת. אני הולך והשוטר מצא עצמו מאחורי סורג ובריח. אז אני הייתי באחת ההפגנות של המחאה. ליוויתי את ההפגנה מתחילתה הצופה, זה היה סיפור של 3 שעות, יצאה מכאן, הגיעה למחסום שם ברחוב ארלוזורוב. ובכוונה הלכתי לראות איך השוטרים מתנהגים כשיש מחסום, כי הם לא רצו שיחסמו עורק תנועה ראשי, מה שנקרא. ואני רוצה לומר לכם, אני שמעתי את המפקד במאוזני אומר לכל הפקודים שלו, אני לא רוצה אלימות, אני רוצה התנהגות נאותה. רגע, רגע. עכשיו, למה אני אומר את זה? רגע, רגע. לא. בנדו, למה אין מקטזיות בהפגנות השמאל? אגב, בנדו, אתה איש אגון. רגע אתה, בנדו, למה אין מקטזיות? אתמול היו שתי הפגנות. אחת של השמאל אין מקטזיות, אחת של הימין, תמיד, או חרדים מתחילים, יש מקטזיות. למה? איזה מזל שאני לא דובר של אף אחד. איזה מזל שאני לפחות מנסה בכוחותי הדלים. בנדו, אתה יכול יותר. רגע, למה אני אומר את זה? אני אומר את זה כי הרבה מאוד פעמים, זה לא עניין של איזושהי הוראה מלמעלה, הרבה מאוד פעמים... בן דרור, המפקד זיהה אותך שם בשטח. המפקד זיהה אותך בשטח, והוא דיבר לאוזניך שרות. לא, אני הייתי אחריו. מר בן דרור ימיני פה. אני אומר את זה כמו שצריך. הייתי אחריו. כולם יהיו רגועים. טוב, בואו נעבור לבשורה משמחת, כנראה לא נסכים על זה, עדיין אני חושב. אני מקווה, לאותו אחד שגדל טיפה בדרום, שיהיה פה מערכת חוק וצדק. דיברנו לפני התוכנית על המערכת החוק שעושה פה סדר ולא צדק. זה לא יכול להיות שמקטזיות משומשות רק לחלק מסוים האוכלוסייה ולחלק אחר לא. זה הכל בפנים שלנו, הכל איפה ואיפה בוטה. אבל בואו נעבור לבשורה משמחת. יש לך סקר שלא פורסם בישראל. אנחנו הבטחנו אותו לצופים שלנו בפרסום בלעדי, כאן בערוץ 20. בן דרור ימיני, אתם לא מאמינים. גם פרשן, גם עיתונאי וגם אבי סקרים. בן דרור, שלך. סקר מאוד מעניין, מאוד מרתק. מה קורה בעולם הערבי בעניין הנורמליזציה? אז אנחנו שמענו למשל על הזמר המצרי שזכה לחרם אצלו נכון. במדינה ומשפט. אבל מכון זוגדי, שהוא אחד הרציניים ואחד מכוני מחקר הבאמת נחשבים לגבי העולם הערבי, מצא שבעצם למעט הרשות הפלסטינית, בעולם הערבי, בציבור הרחב, יש רוב לנורמליזציה עם ישראל, תקשיבו טוב, גם ללא הסכם שלום עם הפלסטינים. ואומר זוגבי בעצמו, על חברים, יש פה מהפך. יש פה שינוי שאני... אנחנו רואים את הסקר שאתה שלחת לנו. ביום שישי אני אפרסם את הפרטים בטור שלי בעיתון ידיעות. מותר לי לעשות פרסומת ל... בטח, בבטח. זאת אומרת, אנחנו נפרסם לבטח. אז אני אפרסם את הנתונים. נתונים אגב די מדהימים. לא מצאתי סקר, אם יש למישהו שיודיע לנו, לא מצאתי סקר על ערביי ישראל, אבל לפי התחושה שלי ולפי החברים שלי ולפי הרשתות החברתיות... קורה פה משהו. לפי הרשתות החברתיות קורה פה משהו. זה כמובן קשור לעניין גם כן של נתניהו והתגובות לנתניהו והסיפור שלו עם מנסור עבאס. קוראים פה דברים, מתחוללים פה דברים. גם ההסכם עם האמירויות והסכמי השלום עם הערבים. מתחוללים פה דברים תחתונים, נכון. מתחוללים פה דברים שאיזשהו סוג של מהפך. גם יכול... החברה הערבית מתבגר. אז קורה פה משהו מעניין. אולי יש פה איזו השלמה בין שתי החברות, אבל אני רוצה להתחיל לעבור אלייך עכשיו. נתחיל את האייטם, בואי נתחיל עם... מה להתחיל? היא דיברה רוב הזמן, מה זה היה להתחיל לעבור אליה? זה טלי, היא הייתה מנומסת. לא, אבל אני הסרתי את הכובע בפניך כמו שרובנו צריכים. אמרתי שאת מה שאתה שכחת אנחנו לא יודעים.
אנחנו יכולים לחלוק על דעות פוליטיות, אבל רגע, סיימת להגיד מה שרצית להגיד לסקר? לא, אני רק חייבת לומר באמת לצופים את מה שבן דרור מביא לנו, את הידע, את האומץ לנתח נכון מערכות והתנהלות נכונה בפוליטיקה ועיוותים בתוך הפוליטיקה עד ההיסטוריה ושל שחר ההיסטוריה של המדינה הזו. זה באמת משהו אדיר. טלי גלבוע, סניגור, טלי גוטליב, לפחות שיחמיא לי. אני אספר לכם משהו, צופים, יש לי קטע שאני רואה בן אדם, לפעמים אני מחליט מה השם שלו צריך להיות, לא משנה, הוא אומר לי מוישה, אני חושב שקוראים לו יהושע, זה לא יעזור כלום, תסלחו לי. טוב, בוא נתחיל עם האייטם, רונן תירגע. בוא נתחיל עם האייטם עכשיו על נתניהו, הזכיר אותו, בוא נעבור לקטע המשפטי, נתחיל עם, בוא נראה ציוץ, את יודעת מה, על מנדלבליט, ואז נעבור לתיקון כתב האישום, תוקן או לא, אם מוסי בטובה תיתן לנו את הציוץ, אנחנו נודה לה, רק דקה היא אומרת. לא, אז בוא נאמר ככה. סמנו, בבקשה תעלי, תקריא. קראתי את כתב האישום המתוקן. שלוש הערות קטנות ולא מחייבות. הוא לא מתוקן, הוא לא כתב אישום. אם זה בכל זאת יוכר ככתב אישום מתוקן, הנכדים של יאיר ואבנר יסיימו את הקדנציות שלהם בתור ראשי ממשלה חליפיים לפני שההליך הזה ייגמר. אז בואו אני רק אגיד לכם... תעשי לך רוטמן פה, עשה שרשור, הוא שוחט אותם פחות או יותר. תקשיב, דעתך. אני רק אומר לכם באמת, כעורך הדין, שנים ארוכות לא יעלה על הדעת שאתה מכין כתב אישום, יוצר תזה עובדתית שלא קשורה לנאשם שאותו אתה מעמיד לדין. זה א' ב', כי כתב האישום זו זירת המחלוקת שמייחסת לאדם עבירות פליליות. כתב האישום שנוסח במחשכים ובמחטף מאוד מאוד גמור, ואת זה אנחנו יודעים היום כי היועמ"ש בכבודו בעצמו, שחושב שהפרקליטות זה הבית הפרטי שלו, פנה לקובץ של אנשים בכירים באקדמיה, יצר לעצמו ככה איזה גיבוי, כשהוא בעצם משדר לנו שהוא לא סומך על הפרקליטים שלו, הכין כתב אישום בחופזה, ואנחנו פתאום רואים ששופטי ישראל, שאני דאגתי מאוד וחשב אם באמת יש סיכוי למשפט צדק במשפט קוד ציבורי, מקבלים את טענות סנגוריו של נתניהו ומורים לפרקליטות לתקן כתב אישום. אתם צריכים להבין שבשטח זה קורה, זו טענה מקדמית שנדיר שמתקבלת, כי הפרקליטים המיומנים נזהרים זהירות יתרה בניסוח של כתבי אישום, בבניית התזה המשפטית. וכאן בית משפט קיבל שהשחרת פניו של נתניהו והכנסת עובדות לא רלוונטיות לכתב האישום הייתה פסולה מעיקרה ועולה כדי טענה מקדמית, והורו לפרקליטות, חבר'ה, תתעשתו, תעשו בדק בית, תגישו לנו כתב אישום שבפניו ראש ממשלה מכהן יצטרך להתגונן. רגע, רגע, בבקשה בן דור. הערה אחת רק. לגבי אותו צוות מומחים שלקח לעצמו היועץ המשפטי, מכל הנקודות השליליות, ויש מספיק, שבהן יש צורך לבקר את מנדלבליט, זה דווקא צעד מאוד מעניין. למה זה צעד מעניין? כי אני מסתכל על הרכב האנשים. והיה שם הרכב די הוגן, די מאוזן. אנחנו יודעים בדיוק מי זה מני מאוטנר, נכון. ביקורת קטלנית לגבי מערכת המשפט. אנחנו יודעים בדיוק מי זאת רות גביזון, זכרה לברכה, אשת משפט דגולה. אנחנו יודעים בדיוק מה היא חושבת, היא גם אמרה את הדברים באמצע אותן התייעצויות. ועוד אחרים. זאת אומרת, יכול להיות שהיה שם ניסיון דווקא משום שהוא לא הרגיש כל כך טוב. אולי, אולי, אני לא יודע. אני רק אגיד אבל לך... דווקא אני שופט אותו הפעם לקו זכות. אבל אני אגיד לך משהו אחד על שפיטה לקו הייתי שופטת אותו לקו זכות, לו זה היה נעשה בשקיפות. זה לא הבית הפרטי שלך, אתה לא יכול לעשות שום דבר במחשכים. אתה הולך ומתייעץ עם גורמים חיצוניים, חשובים, חכמים, מנוסים ככל שאפשר. ספר לנו את זה, אנחנו אזרחים, אתם מחויב לנו. יש לך... זה חלק מהמצוקה שלו. זאת אומרת, אני פתאום הופך להיות... אתה לא מסוגל להיות יועמ"ש, אל תהיה שם. לא, זה חלק מהמצוקה שלו, כי אנחנו יודעים טוב מאוד שהיו שם לפחות שניים בהרכב של כל המשתתפים, שהיו שם שניים, גם חלק מההדלפות, שהתנגדו לזה. שאני חושב שהמצוקה שלו הייתה שמזוז תפס אותו בדרום בן דרור. חשבתי שזו המצוקה, וכל השאר זה סיפור כסוי. המצוקה היא התפיסה הזו. הסיפור עם מני מזוז וההתנהלות שלו בשנה האחרונה זה סיפור בפני עצמו. קצת בושה, ואני לא רוצה לחזור על הדברים, לשופט, כמו שהוא לא פסל את עצמו לאחר שהוא הביע עמדה בעניין של שר המשפטים הזמני, אמיר אוחנה, ועוד ועוד. שופט שאמר לי פעם, תסתמי את הפה, זה שופט שאין לי ממנו ציפיות. שופט שפעם, שופט בית משפט... זו הייתי אני, רזיתי פשוט מאז, בן דרור, אז אתה לא מזהה. שופט שבבית משפט עליון, בדיון, מעז לומר לי, תסתמי את הפה. אני קלטתי בזווית העין שהדברים נרשמו בפרוטוקול. אמר לי בזמנו חבר, קולגה, תפרסמי את זה בלי הפרוטוקול. אני לא יכולתי לחשוב לרגע שאני אתן לו לשקר, אבל המסוגלות של שופט בבית משפט עליון להתנהג כמו בריון באולם שלו, וזה לא חולק תחת המקצועיות שלו, נדברת פה על המוסריות בתוך הדבר הזה, כך שופט לא מתנהג. אגב, אני רק אגיד לך משהו אחד. אם הוא היה מתנצל, ואני עמדתי על חובתו להתנצל,
תחת סמל מדינת ישראל, והוא לא התנצל, אז בסוף הוא היה צריך להתנצל באמצעות הדובר. טלי, שאלה. אחלה. אני מנסה להבין מה האשמה בכתב 4,000, כי הורידו את זה משוחד לסיקור, לא הבנתי, לא הבנתי. תקשיב, מה האשמה? אני רק אגיד לכם. אני מנסה להבין מה האשמה. אתם יודעים, הטענה? לא הורידו את האישום על שוחד. אז מה שהיא אומרת? קפרו את זה לשוחד, בנו את זה כך. לא הורידו את זה. יש, האמת, יצרו דיסרטציה משפטית הזויה. בתור מי שכאילו היה כמה שנים. אתה גם עורך דין, בן דרור. כן, כן. בתור מי שהיה בצווארון לבן, בתור מי שעבד במשרדו של נדמה לי הגדול מכולם, עורך דין יעקב ויינרוט, זכרו לברכה. אני מודה שקראתי את כתב האישום הזה. זה רזומה יש לך, בן דרור, אני לא עומדת בפניך. אני מודה שהתחושות שלי היו תחושות מעורבות. מצד אחד מאוד לא אהבתי את המעשים, את הסיפור, את ההתנהלות העובדתית. האם זה מגבש כתב אישום פלילי? לא בטוח. אתה יודע אבל שאנשים קראו את כתב האישום הזה, ואני לא עורך דין, למדתי שנה ונמלטתי. אני מחר עורכי דין שהם לא ממחנה ימין, שדיברו איתי, אמרו לי שהם הרגישו מובכים מאוד. מאוד. שאומרים, למשל, אתן דוגמה קטנה. בית המשפט מבקש מהפרקליטות לתקן את כתב האישום, שלא יופיע בני משפחתו וכו' וכו'. ברור. ממשיך להופיע בני משפחתו. ברור. זה יותר נראה כמו, בואי תן. בוא, אני רק אגיד לכם, באמת, אני מביאה פה ניסיון שלי רק כעורכי דין בתחום הפלילי. הטענה הראשונה שלנו והבסיס להכל, זה נקרא, כמו פזמון, זה ישמע לכם, ספק, ספק, אין ספק. אם אנחנו משפטנים בכירים, מנוסים מאוד בבתי המשפט, קוראים את כתב האישום ולא מבינים איך ביססו את היסודות העובדתיים של עבירת השוחד, אז איך אני אומר את זה? אם אנחנו זזים לא בנוח בכיסא, אז פרקליטות עם כל הכבוד לה, לא צריכה להגיש כתב אישום נגד ראש ממשלה מכהן כשהיא אונסת את העובדות לכדי עבירה שאנחנו לא מבינים את הקשר בין העובדות לבין העבירה. וימים יגידו בדבר הזה. בואי נראה עוד ציוץ על מנדלבליט, אם כבר פתחנו את זה, נסיים את הסיפור עם היועץ המדהים שלא היה כמותו. בבקשה, טלי, תקראי לנו, בבקשה. השנה האזרחית החדשה נפתחה עם תופעת טבע מדהימה. האולטימטום של מנדלבליט למינוי בכירים במשטרה והפרקליטות פג, הבכירים לא מונו, ובכל זאת היקום לא קרס לתוך עצמו. מדענים שחקרו את התופעה משערים כי ייתכן במנדלבליט הוא לא אלוהים, ולא חייבים לקחת ברצינות כל אולטימטום שהוא מציב. דעתך. אתם זוכרים שאני הגשתי מועמדות והייתי אכן מועמדת להיות פרקליטת המדינה. חשבתי לעצמי כמו שכתב לי עיתונאי, ואני ממש לא צוחקת בדבר הזה, אני במלוא הרצינות, חשבתי לעצמי שהניסיון שלי לא שונה מניסיון של פרקליט בתוך המערכת, להפך. צודקת, אני לא צודק. רגע, ובוועדת האיתור ישבתי מולו ומול בכירים נוספים, ואמרתי להם בפנים את דעתי, הפרקליטות זקוקה, אז המערכת המשומנת היטב הזאת תמשיך לפעול, אבל היא זקוקה שמי שמתווה עבורה את הדרך יזכיר לה מושכלות יסוד, יזכיר לה שהיא איננה קבלנית של הרשאות, והיא איננה קבלנית של כתבי אישום, היא קבלנית של דבר אחד בלבד, של חובתה לדאוג לאכיפת חוק הוגנת, תוך שמירה מיטבית ומרבית על זכויות אדם. זו דעתי. ולגבי מנדלבליט אני אומר לכם בזהירות. לאחרונה הייתי בהליך שמנדלבליט הגיש כיועמש נגד אזרחית פילת ימין אורלי לב, ואני הצגתי באותו הליך כשהמדינה הגישה, הפרקליטות הגישה בקשה לצו הגנה נגד אזרחית, הפרקליטות הגדולה שחטאה כך לשיטת הפרקליטות, כשהיא פרסמה פרסום על מי שנחזה להיות הבן של בן ארי. אני חשבתי לעצמי שכל אדם שמישהו מטריד אותו או פוגע בו פונה לאותו אדם, אומר לו, אדוני, זו טעות, זה לא הבן שלי, כך וכך. אבל לא, מנדלבליט משתמש בבית משפט כבשלו, פונה בהליך, למזלנו הטוב, זה לא חדש, השופטים, בואי נראה. לא כל השופטים בכיס של מנדלבליט, והשופט מנחם מזרחי האמיץ גלגל אותו מכל הדרכות. ראיתי איך הוא נתן ציונים לניסן קורן, הפקידים נותנים ציונים לשרים הממונים ולא ההפך. טוב שהזכרת את העניין הזה, יש איזשהו ויכוח פוליטי, לגיטימי לחלוטין, חלק מאנשי האקדמיה נמצאים דווקא בצד השני ולא בצד של מנדלבליט, והנה הוא מוצא הזדמנות במהלך פרידה מאדם פוליטי לבוא ולומר, יש לי גם כן עמדה שהיא בעצם שנויה במחלוקת ברמה הפוליטית. מזעזר מה שהוא עושה. אדון מנדלבליט, מה קורה לך, ריבונו של עולם? רק שנייה, רק דקה, ניסנקורן שהוא שר משפטים עכשיו, רק נאמר דבר אחד, משפט. רבותיי, אני בטח לא אפקש שניסנקורן, שר משפטים שהכרה החזיק אחרי כל מה שהאינסטנציה הבחירה רצתה שהוא יעשה, אדם שהוא שר משפטים, הוא לא יושב ראש ועד העובדים, הוא צריך לדאוג לנו, לאזרחים ולמה שנכון לנו. חשבתי שתחדשי פה משהו מיוחד. זה לא הייתה שווה הפרעה הזאת. לא שווה הפרעה, והגילים שלי. הגילים של הנחה שיפים מאוד. אוקיי, כן. אבל זה בן דרור. בואי נראה את תקריא, בבקשה, טלי.
מה זה, אתה חייב, תראה, עשיתי ניתוח עיניים, אבל לא עד כדי כך, רוצים לדעת כמה מאוס ושפל מנדלבליט? כשכנופיית קריים מיניסטר כללה ואימה ובאמת הטרידה אותו חודשים ארוכים, איש בהם לא נעצר, הפתעה זה אני אומרת. אבל השכנה הדתייה שלו, שרק סיננה משפט מתון, נעצרה בדרכה לבית הכנסת כאחרונת העברייניות ליד ילדיה והוגש נגד כתב אישום, אז תולעת עם כוח בושה. אז אני רק אגיד לכם, מי שמכירה את הסיפור הזה, בזמן החקירה. אתם חייבים להבין משהו. פרשת משפטים בושה. פרשת משפטים בושה, הולכת אישה דתייה מול מנדלבליט ואומרת לו פרשת משפטים בושה. אדוני, יועמ"ש מנדלבליט, תתאפק, שיהיה לך קצת אורך רוח לספוג ביקורת, ואם לא, באמת, עם כל הכבוד, אל תהיה בתפקיד ציבורי. אבל לא זה מה שחשוב כאן. קודם כל, התיק נגדה נסגר מחוסר אשמה. היא טענה שכל מה שהיא אמרה זה פרשת משפטים בושה. אבל מנדלבליט, היועמ"ש, אמר שהיא אמרה דברים נוספים, תקלטו את הדבר הזה, שלא היה ולא נברא. המאבטח שלו, למזלנו הטוב, אישש את גרסתה, ואמר שהיא אמרה רק פרשת משפטים בושה. את רומזת שמנדלבליט שקרן? אני לא רומזת, אני אומרת לכם כמה מסוכן שיועץ משפטי לממשלה, אם לא, לולא עדותו של המאבטח, היא הייתה מקבלת כתב אישום. והשוטרים... את יודעת מה היה בפרשת הרפז, את יודעת מה הוא אמר לגבי אשכנזי, את עכשיו באמת מתפלא על משהו? אני רוצה רק לומר לכם כאן, אני מתפלאת על דבר אחד, באמת, מתפלאת על כולנו, כולנו מניחים לטובת הביטחון העצמי שלנו והביטחון שלנו במיתוסים המאוד מאוד גדולים האלה, שאנשים לא יפעלו בחוסר יושר מובהק. אבל במקרה הספציפי הזה, כשאתה ניצב מול חוסר יושר של היועמ"ש, שהוביל בזמן אמת בשבת לעיכוב ומעצר של אישה, שכל מה שהיא אמרה, פרשת משפטים בושה, שזה לא עולה כדי עבירה, הוביל למעצר שלה, אוי לבושת כולנו. תודה רבה לך, טלי גלבוע. טלי גוטליב נשמה. גוטליב, לא מאמין. בן דרור תרביץ. בואי סיפקת עליי מה יהיה. בן דרור ואת, אני לא נכנס לזה אפילו. תודה רבה לך, טלי גוטליב. שמחה ותודה לבן דרור ימיני האדיר. הוא נשאר איתנו פה. אנחנו יוצאים לפרסומות. יש לבן דרור עוד מלא הפתעות, אתם לא מאמינים. דקה פרנסה ותחזרו. חזרתם אלינו, המוריין שלנו ברח. לאן ברחת? חנן המיור, לאן ברחת? היה לי התראה בטלפון, תמשיך. התראה בטלפון, לא יאמן. חבר הספר עם ההנדסי התודעה וכו'. יותר גרוע מהבן שלי, כן. פשוט לא יאמן, הפרעת קשב. בואו נתחיל מההתחלה. תראו חברים, בזמן האחרון, וזה אמרתי לחנן, זה קצת לגנותו, למרות שיש לו ספר מצוין, בעצם לעשות פרק מסוים, איך התקשורת מתה אותנו באינפוגרפיה שהיא נותנת. בואו נזכר בשתי דוגמאות באמת מדהימות. יש את הדוגמה של התאגיד, אם מוסי בטובה תשים אותה, אנחנו נראה את המספרים, ניסים, ניסים מדהימים, 13 ו-21 יותר גדולים מ-29, זה התאגיד, בואו נראה את הדוגמה של ערוץ 12, אם מוסי תועיל בטובה שוב, כן, אנחנו מחליפים, זה סוויץ', זה פשוט דבר מדהים, כן, אנחנו שוב רואים ששלוש ותשע זה כמעט אותו הדבר. זה, חנן, זה דברים מדהים. עכשיו אנחנו צלצלנו, כי אנחנו תוכנית מאוד רצינית. החלטנו לבדוק מה קורה פה, כי תמיד הטעויות הן לצד אחד. תמיד איכשהו הטעויות הן נגד הימין. וזה דבר שיטתי. אגב, אני כבר אומר לכם, אני לא מאמין להם, אני חושב שזה בכוונה. זה לא יכול להיות אחרת. לא יכול להיות שבן אדם לא יודע ששתו עשה פחות מ-21, אבל יכול להיות שאני טועה, תכף נדבר עם בן דרו ועם חנן. בואו נקרא לכם קודם כל את התגובות. מהתאגיד נמסר, איפה זה? רגע, סליחה. אוקיי, אוקיי, יש לנו את זה. ערוץ 12 אומרים, אנחנו לא נגיב תודה. אוקיי, מעניין, חנן תכף יסביר לנו. מכאן חדשות נמסר בתגובה, לפחות הם ענו. מדובר בתקלה טכנית, אתם שומעים? הפקנו לקחים, ונפעל שטעות כזאת לא תחזור. אוקיי, לפני שאני פותח עם חנן, בן דרור. הערה קטנה. בבקשה. הערה קטנה לגבי חנן. כל מי שעדיין לא היה באתר פרספקטיבה, ומי שרוצה לדעת מה זה מאסטרפיס, מאסטרפיס של ביקורת תקשורת, שיקרא את הכתבה של פרספקטיבה האחרונה, זה שלך, אני חושב, חנן, על ערוץ אחד, דוב גילהר, והסיפור בגרמניה נגד ה-BDS. פשוט מאסטרפיס. עולה. כדי לדעת איך עושים מניפולציה בתקשורת. קיבלנו עכשיו דוגמה לעוד מניפולציה. מטורפת. עכשיו, מכיוון שאני עוקב אחרי הדברים האלה, מכיוון שהוא קצת לוקח לי את העבודה בכל מה שקשור לביקורת תקשורת, אני חייב לומר רק עוד דבר אחד, זאת לא פעם ראשונה.
כבר היו כאלה דברים בסקרים. אין לי מושג למה הם עושים את זה, מה הם חושבים שאנחנו הצופים מטומטמים. כן. אני רוצה לקוות שלא, אבל הנה הם ממשיכים לעשות את זה. הנדסת הודעה, עכשיו אתה חנן. לא, הוא לא צריך חנן. קיבלת כאלה מחמאות מבן דרור. זה לא, זה הצוות שלנו. תראה איך הוא מחייך לי. לא. תראה איך הוא מחייך כמו הירח. בגלל שבן דרור עוקב אחרי פרספקטיבה, והוא יודע שעולה שם תוכן. האמת אחלה. עכשיו חנן, בוא נדבר שנייה ברצינות. כן. בוא נתקדם, כי הבכי ואני להגיד שזה זה, אנחנו יודעים שיש עטייה. בוא נתחיל מהתגובה של ערוץ אחד. כן. אני לא מאמין לאף מילה מהתגובה הזאת. למה? כי זה לא יכול להיות הקלה טכנית, זה לא יכול להיות טעות בתום לב, ואין דבר כזה, מכיוון שכל ילד שפתח פעם אחת בחיים שלו אקסל יודע שהאקסל שהתוכנה נותנת לך בדיפולט. אתה חייב להתערב, אתה חייב לעשות את זה בכוונה, כלומר זה חייב להיות בזדון. עכשיו, לא רק... צריך להגיד, תמיד הטעויות נוטות לצד אחד. ברור. עכשיו, לא רק שזה חייב להיות בזדון, אין מצב, גם את זה יודע כל אדם שעובד בארגון, שהוא מקבל משכורות מהממונים עליו, אין מצב שגרפיקאי עושה דבר כזה על דעת עצמו. הוא חייב היה לקבל את ההנחיה הזו, בצורה ישירה או בצורה אז בן דרור שאל אותך, תגיד חנן, הם חושבים שאנחנו מטומטמים? אז אני רוצה להגיד, מה התשובה על זה? אז אני רוצה להגיד ככה, בואו רגע נחשוב על זה לעומק, מכיוון שכמו שבן דרור אמר, זה חוזר על עצמו, זה לא פעם ראשונה ולא פעם שנייה וגם כנראה לא פעם אחרונה, גם לא פעם עשרה, לפי התגובה המתנסית של חדשות 12. חדשות 12 פשוט לא הגיבו. יש שני סוגים של אנשים שאליהם הם מכוונים את המניפולציה הזאת, אלה שהם משתכנעים ואלה שלא משתכנעים. בואו נתחיל מאלה שהם משתכנעים. אוקיי, הצלחתם לשכנע אותם באמצעות השקר, אתם באמצעות המניפולציה הזאת. מה זה אומר עליכם? מה התפקיד שלכם? להעביר הנדסת הודעה, להעביר תעמולה באמצעות שקר. סליחה, מי אתה שתשפיל אותם? הם בודקי עובדות. תתבייש לך, חנן. אני אומר באמת. עזוב, אנחנו... אני לא אמרתי זה באמת. קל לנו להסתכל. איך האנשים האלה בודקי עובדות? בוא נהיה רגע, בוא רגע. על אף שמדובר בנושא שהוא קפקאי ומגוחך ונילג. זה קפקאי באמת. בוא רגע, שנייה, ננסה לחשוב על הרגע ברצינות. אוקיי, אז הצלחתם לשכנע אותם, אז מה אתם? אתם הרי לא עיתונאים, אתם שקרנים. ממש כאילו בהגדרה העצמית שלכם. בוקר טוב. עכשיו, אבל יש גם את אלה שאתם לא הצלחתם לשכנע. אז מה, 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 מה השגתם מולם? אז בוא אני אוסיף את מה השגתם מולם? רגע, שנייה. רגע, תן לי רק להשלים, אז מה השגתם מול אלה שלא הצלחתם לשכנע אותם? הרי זה כמו נאצר, שברדיו כל הרם הוא אמר לקהל שלו, כשהוא היה בתבוסה, אנחנו בפעתי תל אביב. או כמו הסובייטים, מכירים את הבדיחה הזאת על המלחמה הקרה, על הספורטאי הסובייטי שהפסיד לאמריקאי, אז הם אמרו, הספורטאי שלנו זכה במקום, מדלת הכסף, אבל האמריקאי הגיע אחד לפני האחרון, כן? אוקיי, עכשיו תרשו לי. למה, שנייה, למה הם עושים את זה? מה, איזה... על איזה מנגנון? עכשיו, רגע, אני אגיד לכם משהו. זאת אומרת, כאילו ברמה המחקרית, בכיוון שפרסמתי ספר על תעשיית השקרים, חצי מהספר עוסק בתקשורת, חצי מהספר עוסק באקדמיה, זאת אומרת, כאילו התופעות האלה ישנות. אנחנו מדברים על פייק ניוז, כאילו שזה משהו חדש. מה פתאום? הפייק ניוז זה לומר שזה התחיל בעידן טראמפ. זה גם חלק מהפייק ניוז. הלו, כל כך הרבה שקרים נאמרים באקדמיה ובתקשורת, וכל כך הרבה שנים. עכשיו, איפה הבעיה? הבעיה ששקרים עובדים. יש לי חדשות רעות. נכון. יש לי חדשות רעות בשבילכם. בגלל זה הם עושים את זה. השקרים עובדים. למה? כי זה חוזר על עצמו. עכשיו, גם כשאתה מפרסם הפרחה, אנשים עדיין נשארים הרבה מאוד פעמים עם השקר המקורי. בן דרור, הם משקרים בכוונה? גם ש... בן דרור, הם משקרים בכוונה? בחלק מהמקרים כן, בחלק מהמקרים לא. זה מדהים מה שאתה אומר. עכשיו, לא, בחלק מהמקרים... איך אפשר לשקר לא בכוונה? עכשיו, סתם דוגמה, פרופסור שכותב, מישהו מאוד חשוב, נשיא מסק, שכותב מאמר, ובו הוא אומר שה-9-11, פיגועי התופת בארצות הברית, היו בגלל מה שישראל עשתה בג'נין. עכשיו, הוא כותב את זה במאמר, והוא כותב שזה נכתב בדוח הרשמי של הקונגרס. עכשיו, השקר פה הוא כל כך בוטה, א', זה לא מופיע בדוח הקונגרס, ב', הסיפור בג'נין היה שנה אחרי... בוא נשמע את חנן. אתם מבינים רק... ברור. אבל השקר עובד, למה? כי המאמר עדיין שם, הוא לא תיקן את זה. חנן. אנחנו תכף האייטם הזה מתחיל, הוא רואה את מסלול הנחיתה. עצם העובדה שהם עושים את זה, זה מראה שיש לזה קהל. זה כמו שעד היום, אני בטוח, תלך לכפרים בדלטה של הנילוס, יש שם אנשים שיאמינו לזה שהצבא המצרי היה בפעתי תל אביב. זה עובד על אנשים. אתה אומר שהם משקרים בכוונה? בוודאי. אי אפשר שזה לא יהיה בכוונה, מכיוון שזה מחייב התערבות. זאת אומרת, אז אתה אמרת לדבר ברצינות, איך האנשים האלה, שאתה אומר, רגע חנן, איך האנשים האלה, שאתה אומר שהם משקרים בכוונה תחילה, הם אחרי זה מתיימרים לעשות בדיקת עובדות. תסביר לי מה אני מפספס. או שאנשים האלה חסרי בושה,
ופשוט שקרנים ועובדים על כולנו בעיניים. תשמע, אני חושב שבן דרור... סליחה לבוטות, חברים, אבל... בן דרור צודק שזו תופעה מאוד מאוד ארוכה, והוא חקר אותה לעומק, והוא מכיר אותה. זה דבר... אבל בן דרור, מעניין אותי לדעת מה אתה חושב ומה שאני אומר. אני חושב שאנחנו, לא רוצה להגיד נקודת מפנה, אבל אנחנו בנקודה משמעותית במובן של המודעות של הציבור לשקרים. אתה חושב שבאמת אנשים... אנשים יותר מודעים לשקרים. השאלה אם השקרים ממשיכים להיות אפקטיביים, עובדה שזה נעשה מכיוון שזה כנראה כן אפקטיבי, אולי זה עונה להם על איזשהו צורך להנדס לעצמם את המציאות. אז אני לא אופטימי, רק במשפט אחד. כאשר פייסבוק החליטו, בואו נתחיל לבדוק עובדות ומשהו לא בסדר, אלף אנחנו יודעים שהסלקציה שלהם הייתה מאוד מאוד פוליטית. עכשיו, אחד הדברים המרתקים, תקשיבו טוב, את מי הם לקחו כדי לבדוק עובדות? איזשהו ארגון שמי המממן הראשי שלו? ג'ורג' סורוס. סורוס. בדיוק. בסורוס נגמור, למרות שעם סורוס היינו צריכים להתחיל. חנן המיורו מצוין. אחלה ספר, תודה רבה על העזרה. בפעם הבאה, במהדורה הנוספת, כי אני רואה שהספר רף, כן. פרק על אינפוגרפיה. מסכים או לא? אני התעסקתי בזה, אבל בפרק האחרון... התעסקתי זה לא מסכים, אל תגיד לי, איחרתי הרצפה. פרק על אינפוגרפיה. פרסמות. תודה רבה, חנן. תודה רבה, בנדרו. חזרתם עלינו ואנחנו עוברים ישירות למטבע של אוצר. ערב טוב מר ביטקוין, תציג את עצמך. תודה על השם, שמי גידי בר זכאי, רואה חשבון. רואה חשבון, לשעבר סגן מנהל רשות המיסים וביטקוין אנתוזיאסטיק מ-2016. אז אתה מרשות המיסים לשעבר. אני לדעתי, אני הייתי מחלט לך את זה. אדוני, אתה שייך למוסדות, תן לי חלק מהביטקוין, לי ולברנדרור. זה נראה לך כסף רגיל שאתה יכול לחלט אותו מתי שבא לך? זה ביטקוין, זה לא בשבילך. תגיד, למה קנית? כי התאהבתי בטכנולוגיה. אני בפעם הראשונה שהסתכלתי, ואני מאוד קל לי להבין את כל מי שחושש, כי אני הייתי שם. וברשות המיסים... היית בין החוששים. כן, הייתי בין החוששים, הייתי גם רגולטור. אני בכיתי, ב-2013 שראיתי את זה, אני הצטמררתי. ואני בכיתי ששמעתי שקנית ב-2013, מכינה. חלק מהאנשים... לא, אבל בחרתי, אין לי כלום חברים. אנשים ששומעים אותנו, הייתה עלייה מדהימה בשבועות האחרונים. 34,000 דולר כמעט לבית. כן, ממש. עכשיו, יש על זה מס? בוודאי. אוקיי. אז בוא נספר את הסיפור האמיתי. הביטקוין? ויש דרך לדעת לרשויות המס? בוודאי. על העלייה? לא. אתה כל התוכן שלי לוקח, ותדע לך, אתה צודק כל משפט. אוקיי. אז נתחיל ככה. קודם כל, יש מי שחושב שזה מרחף באוויר ואי אפשר לעקוב. טעות. אני פעם ראשונה שראיתי את הבלוקצ'יין, הבנתי. המקום הכי טוב לרגולטור לעשות את העבודה שלו זה על הבלוקצ'יין. הוא לומד את זה. הוא יכול להתחקות ולראות דברים שהוא בחיים לא יראה בשום סיטואציה אחרת. טעות ראשונה. מה עוד? כולם אומרים בועה, בועה. נכון, ב-2017 הייתה בועה, אבל הביטקוין לא השם שהייתה בועה. הביטקוין מתחת לבועה היה בטכנולוגיה, ברת קיימה, והנה, היה 20, 18 ירד כמעט 3, ועכשיו אנחנו ב-34. למה זה? כי אם לא יחבו את האינטרנט, תמיד נשאר את הביטקוין ורשת מבוזרת, ואם זה לא יהיה ביטקוין זה יהיה משהו מאוד דומה. אז אומרים על זה, אני קורא הרבה פעמים תגובות, זה מאפיה, זה ארגוני פשיעה, זה אימורים. אז אמרתי שבאתי מהצד השני, אני נדהמתי לגלות חבורה של זיגים שעשו טכנולוגיה והתאהבו בה, אבל יש בזה מהות. המהות היא שזה מבוזר, ושהכסף שלך הוא שלך, ואתה לא צריך לבקש מהבנק אישור לעשות איתו מה שאתה רוצה, וזה חדש, אבל צריכים להתרגל, וכמו שאמרתי... לאיזה מספר הוא יגיע? תשאל אותי מתי, מתי, לא. לא, בוא נתחיל לאיזה מספר. לא בגלל שאני יודע ולא אומר, כל מספר לוקח. מה איזה מספר אתה רוצה? אני אומר שיבוא יום ובביטקוין אחד יוכלו לקנות דירה בתל אביב. בוא נגיד ככה. לפחות. בקלות. עכשיו אני אגיד את הדבר הבא. מי שמשקיע בביטקוין הוא בעצם מצטרף לאקוסיסטם, הוא קונה חלק מטכנולוגיה שככל שזה ייכנס יותר לשימוש, הוא בעצם יכול להשתמש בטכנולוגיה הזאת. ואנחנו רואים את הקרנות הגדולות בארצות הברית מתחילות לבוא. ועכשיו הסיפור הוא שמעבר לבועה, ויכול להיות שיש באמת בועה, יש את הטכנולוגיה האמיתית שהיא ברת קיימה והיא תמשיך. עכשיו נכנס כסף של מיינסטרים, והכסף הזה זה לא כסף שנכנס ויוצא ונכנס ויוצא. עדיין מאוד מאוד מסוכן. מי שנכנס, איך אומרים, שיכניס לשם כסף שהוא יכול להיפרד ממנו, כי זה עולה ויורד וצריך בטן חזקה. וצריך להגיד, זה בגלל ההדפסה כמותית. צריך להגיד שהפד בארצות הברית התפיס בשמונה חודשים האחרונים כסף משהו יותר ממה שהוא לא התפיס, משהו התפיס בעשר שנים האחרונות. בסופו של דבר, אולי זו בדיוק אחת הסיבות לעלייה של הביטקוין. נכון, ותשים לב שהביטקוין הפציע בדיוק אחרי המשבר של 2008, שאנשים נשבר להם,
ועכשיו הביטקוין הוא ממשיך בדרך שלו, בקצב שלו, טכנולוגיה נכונה, היא בדרך הנכונה. היית ממליץ לאנשים להיכנס עכשיו? למי שיש? אני עכשיו לא ממליץ לאף אחד להיכנס, כי אני, קודם כל זה לא הצעת השקעה, אבל עכשיו, עכשיו דרך אגב שבאים ואומרים לי לקנות, אני אומר לא, אז כועסים עליי, כאילו אני רוצה שישאר לי יותר, לא מאמינים שאני אומר, זה לא מתאים. זה ירד עוד. יהיה תיקון. אני חושב שכן, אבל בואו, לטווח הארוך זה מה שחשוב, המטבע הזה. בקיצור, אני מסתכל עליך ואני רואה שכתוב לך על המצח, ביטקוין אחד שווה מיליון דולר. שווה הרבה מאוד, כי זה מה שצריך, אבל חשוב לזכור. אני מסכים איתו. שרשות המיסים רואה את מה שאנחנו רואים גם. שתראה, אבל היא כבר לא... אבל צריך לדבר. הכל פה זה פריצת דרך עולמית, אני לא ממליץ על כלום. אבל צריך להבין, אנחנו מדברים על כלכלה חדשה וכלכלה ישנה. ומי שמשחק עם שטרות המונופול, זה כלכלה ישנה. הוא בכלכלה החדשה. גידי בר זכאי, רואה חשבון. תודה רבה לך. תודה רבה. רוצה לפרנסה. אז נברר פה, לאן נעלם ג'ק מה? מסין. זה הרפתקה גם. דקה פרסומות ותחזרו אלינו. אתם עלינו לעבור עכשיו לסיפורי אליבאבא, ערב טוב לאופיר דור, מומחה לטכנולוגיה וסין, גלובס. נכון, ערב טוב. לאן נעלם ג'ק מה מייסד אליבאבא, מיליארדר, פשוט האדמה בלה אותו. אחד מעשירי העולם. אחד מעשירי העולם, פשוט נעלם. ואולי הסיני הכי מפורסם בעולם, אני חושב, יותר מכל דמות פוליטית, יותר משי ג'ינפינג לדעתי. זאת שאלת מיליון הדולר, אולי מיליארד הדולר, או כמה מאות מיליארדי דולרים במקרה של ג'ק מה. בוא נספר את הסיפור, הוא ביקר קצת את הרגולציה בסין. ג'ק מה, לא כל כך את השלטון, את הרגולציה. נכון, ג'ק מה עולה על הבמה במשהו כמו סוף אוקטובר, עולה על הבמה באירוע בשנחאי, ויורד על הבנקים בסין, יורד על הרגולציה הפיננסית בסין, הוא אומר שהם מיושנים, שהם זקנים, שאכפת להם רק מערבונות, שהם לא חושבים איך לקחת את אשראי בצורה חכמה. עכשיו, כל האנשים האלה גם יושבים בקהל. שיום, עשה טעות. בסינית יש מושג שנקרא אובדן פנים. כן, שמישהו מעליב אותך בפניך, זה לא מקובל. האנשים האלה לא לוקחים את זה כל כך טוב. לפי הערכות ולפי כאילו הידיעות, זה שי ג'ינפינג בעצמו שקבל את המידע הזה. נשיא סינר, עומד בראש, כן. נכון, הוא מקבל את המידע הזה, והוא מחליט באותו הרגע לעשות צעדים דרסטיים. החברה של ג'ק מה, אחת החברות שלו, אנד גרופ, חברת פיננסים ענקית, הייתה אמורה לצאת להנפקה, ההנפקה הכי גדולה בהיסטוריה. הוא כבר הפסיק מיליארדים לדעתי? כן. הוא כבר לא, הוא לא עשיר. אתה יודע מה מעניין אותי? לא אמרתי רק ג'ק מה, מעניין אותי. עכשיו, מאז לא רואים אותו. רגע, אני לא מבין כל כך את ההפתעה שלכם. אנחנו יודעים שסין של היום, יש שם 2 מיליון איש שנמצאים בכל מיני מחנות חינוך שהם בתי כלא. ג'ק מה? לא, אנחנו יודעים על... So what? אתם יודעים, בואו נזכיר לכם רק מה עשה MBS, מוחמד בן סלמן. כן, לחשוגי בטורקיה, נכון. לא חשוגי. אסף את כל עשירי סעודיה, כולל העשיר מכולם, ווליד בן טלאל, הנסיך המפורסם שתורם הון עתק לאוניברסיטאות בארצות הברית כדי להשפיע עליהן פוליטית, אבל זאת רק הערת אגב. ושם פשוט כמעט איים עליהם, לקח להם חלק מהרכוש, עשה את זה כבר, אבל הם חיים עדיין. לגבי ג'ק מה, שאלה מעניינת, מה קורה לו? אנחנו יודעים מה קורה, אנחנו קצת מתחיל לדלוף מידע לגבי המחנות עם המיליונים, מה קורה לג'ק מה? עכשיו, אני חושב שצריך להפריד בין שני הדברים האלה. יש את העניינים של זכויות אדם, וזה כן, תמיד ברור. בעיה מסורתית כן. של סין. אבל הוא אדם. רגע, אבל האנשים, יזמי הטכנולוגיה הסיני, במשך שנים, גם השלטון מאוד כיבד אותם ומאוד נתן להם מקום. הסינים הבינו שקומוניזם רדיקלי מביא לעוני רדיקלי מאוד. אז הם ניסו ללכת, אז אני רוצה ללכת איתך. אבל זה תהליך של כבר שנים. רגע, שנייה, בנדרו. אז אני רוצה ללכת איתך. הם ניסו לעשות פה, צריך, קודם כל מישהו תיקן אותי, אמר לי, סין זה לא שלטון קומוניסטי, זה שלטון דיקטטורי. זה אחד. הם ניסו דיקטטורה עם כלכלה מפותחת, ולכן אני שואל אותך, עזבתי מג'ק מה, בסדר? איך זה מקרין על עולם העסקי בסין, שגם ככה מלא מיליארדרים ומיליונרים בורחים מסין? מה זה אומר להם כשהם רואים כזה דבר? הם קודם כל סותמים את הפה שלהם. אם אתם עכשיו שומע רעיונות של אנשים, קודם כל לא מתראיינים בכלל, ואם הם מתראיינים הם מקבלים את השאלות מראש, והם לא יגידו שום דבר שהוא חורים. אבל זה הגביר את התשוקה שלהם לברוח משם? אני חושב שחלקם יכולים לברוח, חלקם מעורבים אבל דייטו, כל מי שמכיר את הסצנה בסין, טוב להם שם, שנחאי, טוב להם שם. זאת אומרת, כאילו, אתה יודע שמלא אנשים עשירים עוזבים את סין, אתה יודע את זה, זו תופעה, נכון? יש עזיבה של אנשים עשירים בסין, כי אתה יודע, אומרים בסין שהאושר תמיד הולך עם קשרים פוליטיים, ולפעמים הקשר הפוליטי שלך הוא קצת יורד במפלגה, אז אתה צריך לברוח לפעמים. כי אחרת האושר הזה יעבור למישהו עם קשרים יותר טובים ממך. אבל תשמע,
ג'ק מה זה ליגה אחרת, נעלמו טייקונים בסין. מה דעתך? מה דעתי? אני חושב שיש שתי אופציות. אני נוטה לאופציה עדיין הפחות רדיקלית, שאומרת שהאיש החליט להוריד פרופיל עד לרצפה, זאת אומרת שלא ידעו, שלא ליצור יותר נזק ממה שהוא, ולנסות לתקן את היחסים. מה האופציה הראשונה? האופציה הראשונה זה שמישהו אומר לו לא להתקרב לטלפון בתקופה הקרובה, או שהוא באיזה מעצר בית או כאלה דברים. בדרך כלל הרבה מהטייקונים, אתה באמת אופטימי, כי יכול להיות יש עוד אופציה הרבה יותר גרועה, שהוא נמצא או במעצר או במשהו נכון הרבה יותר גרוע. יכול להיות הרבה דברים, כי אף אחד לא שמע ממנו, אז הוא כאילו מאוד מוזר, כל הסביבה שלו, אף אחד לא יודע מה קורה איתו. היה איזשהו אירוע מאוד גדול שהיה צריך להופיע, נדמה לי, בשבוע שעבר. נכון, הוא היה צריך להופיע בתוכנית ריאליטי של עצמו. יש לו מין גרסה של המתמחה. תשמע, זה מישהו בפרופיל כל כך גבוה, שבאמת אני לא יודע איך הממשל הסיני יתמודד עם זה, אבל זה כן אומר משהו אחד על הממשל הסיני. הרבה פעמים אמרו שהממשל הסיני דופק חשבון למערב. הוא לא רוצה יותר מדי לעצבן, שהמשקיעים יברחו. זה נעלם לגמרי עם הקורונה. זה נעלם. כאילו, הסינים הבינו לגמרי שהם יודעים אולי לעשות את זה יותר טוב מהמערב. ורואים, אחרי הקורונה במיוחד לא דופקים חשבון. אופיר דור, גלובס, תודה רבה לך, עזרת לנו. בן דור ימין, אני מקווה שהיה לך בסדר. היה לי לעונג. גם לנו, תודה רבה לך. ועכשיו, התוכנית המרכזית עם אראל סגל ובועז גולן. אני מעביר לכם את השידור בביתה, בבולה. הנה. שלכם, חברים.